פשוט נעשה גירוי. עכשיו, כיוון שהטיפול שלנו הוא זמני ונמשך רק כמה דקות עד חצי שעה, שעה, לכל היותר, אני רוצה להראות לאופר כיצד לגרות בעצמו את נקודת ההשתקפות הרגישה. אחד מהכלים הטובים ביותר לריפוי עצמי זה שימוש בזרעים. שוב אנחנו ניקח זרע של פלפל שחור. נשתמש בנייר דבק נושם, נניח אותו על נקודת ההשתקפות הרגישה. נשאל את אופר, זה באמת רגיש שם? הוא יכול תמיד גם להזיז טיפה בשביל לכוון בעצמו, ונגיד לו שלאופר, נסביר לו שזה כמו כפתור. כל פעם שכואב לו, הוא נותן שם לחיצה בשביל להזכיר לגוף, להתחיל ולהחלים בצורה ספונטנית. אוקיי, אז הטיפול באופר כרגע הסתיים, ומה שאנחנו נרצה שהוא יעשה בבית זה שיעורי בית. שיעורי בית זה עבודה עם הזרעים. למעשה, ככל שאופר יגרה יותר את נקודת ההשתקפות הרגישה שמצאנו לו בשביל הגב התחתון, הגוף יתחיל להחלים בצורה ספונטנית. ככל שהוא יגרה יותר את הנקודה בבית באמצעים ביתיים, הוא יוכל לזרז יותר את תהליך הריפוי ויגיע יותר מהר לריפוי מלא של הבעיה. אז תודה רבה לאופר תמרי, הצלם המוכשר שלנו. תודה לך. ולבריאות, ותודה לצופים בבית, ותעשו את זה גם בבית, באמצעים ביתיים, ריפוי בגב, סוג'וק.